תודה שבאתם. מי בא מרחוק? מישהו בא מרחוק? כן, מאיפה אחותי? צורן זה לא רחוק, מה סתם רציתם להשתתף? לא הולכם... באר שבע? שנופיע שם מחר, אבל תודה שבאתם. כיף גדול. המופע הוא מופע רע. הדרך הכי טובה זה פשוט לעשות בדיחה אחת כדי לבדוק שרמת הרוע בעולם היא מתאימה, אז אני אשאל שאלה רטורית, בדיחה לבדוק אתכם למעשה. מה עוד צריך שיקרה בשביל שהתוכנית לונדון וקירשנבוים תרד מהמסך? יש תחושה שגם אלוהים, אבל לקחנו אחד מהם. למה הם עדיין? לפעמים אתה תקוע עם שחטה מול ערוץ 10, והשחטה לא עולה לך טוב, כי אתה רואה את לונדון לבד כזה מסכן, ואתה אומר, בודה, אולי לא הודיעו לו. אבוקדו זה ערק בן זונה. זה ערק מניאק, הוא יודע שהוא טעים. הוא נותן לך לעבוד אצלו. אם יש לך דחף עכשיו לאכול אבוקדו... זה פרי. מה? אולי תיסי הביתה קצת? אבוקדו זה פרי, מה זה מעניין? כי... לא מכחיש שאני טיפש, סתם נעלב שאין לי את המידע. אם יש לך דחף עכשיו, בא לך ממש עכשיו אבוקדו, היית צריך לצפות את זה 4 ימים מראש. וגם הוא כאילו קשה, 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 קשה. דקה מוכן, רקוב. אין לך כאילו... יש לך דקה ליהנות ממנו. וגם לפעמים בעיתוי הכי לא נכון, לפני שאתה יוצא לדייט, האבוקדו אומר לך, שמע, כשלא תהיה פה, דקת הזהב קורית. אני על הזין שלי. אתה רוצה, תלך, אבל תדע שאני הולך להיות מוכן. זהו, אז את רוב הדייטים שלי, אני ביטלתי בגלל אבוקדו. אתה יודע שבגבונים אחים יש תמונות של תינוקות? מה זה מוזר? מי שרווק משתמש בעגבונים בעיקר אחרי סקס. אני חושב שיש פה טריק שיווקי. כי אתה מלקט את הבחורה אחרי סקס, אתה מנגב אותה עם המגבון, ואז אתה רואה את התמונה של התינוק, ואתה אומר, רגע, בוא נוודא שניקיתי כמו שצריך. כל לקחת 2, אתה לוקח 9. בן אדם, לא רוצה את התינוק הזה! פה להיכחד, יש פה ג'ינג'ים? נכון, יש שמועה שג'ינג'ים הולכים להיכחד. היה את השמועה הזאת לפני כמה שנים, ובאמת, אני אמרתי, טוב, זה שטויות, זה שטויות, ולאט לאט פתאום, נגיד אם עובר שבוע ואני לא רואה ג'ינג'י, אני אומר, אולי אין אותם יותר. נכון, הם נותנים לך, הם המציאו, תקשיבו, ג'ינג'ים יותר חכמים מהאדם הרגיל. אז הם המציאו את השמועה הזאת, כדי שאנחנו נעריך אותם יותר. באמת, נכון, יש פה ג'ינג'ים? אחות, מה השם? אילי, אולי תזדיינו ג'ינג'ים עם ג'ינג'ים, למה אתם מתבוללים? עכשיו אם אתם רוצים להיכחד, תיכחדו, אתם לא דובי פנדה, באמת לאף אחד לא אכפת. בסדר? מה, אנחנו לא יודעים, אנחנו נשאר בעתיד, תמותו, אני לא הולך לדאוג יותר על זה שאין ג'ינג'ים. בסדר, אילי? נילי, את רואה שאתם מעצבנים? מה אתה עושה? רופא ספורט. מי שקורא את המיניסקוס וזה? יפה. קראתי. קראתי בסיבה הכי דפוקה שיש. קמתי מהמיטה באלכסון. טיפלת פעם במישהו מטומטם בעבר? כשסיפרתי את זה לרופא משפחה שלי, אמר לי, שמע, אנחנו יכולים לסדר את זה, אבל זה יקרה חשוב, אתה טיפש. חבל שנשקיע מאמצים ותעזור. למה מבוגר גם, אריה, איפה אריה? אריה, למה כשאתם לא רואים אתם מרחיקים את ה... קודם כל קוראים לך אריה. בן כמה אתה אריה? אבא עזוב, אז אני... בשביל ההופעה. אתם פה בשביל ההופעה? כולם, מה? יש פה מישהו שלא בשביל ההופעה? זה יהיה מוזר. אריה, בן כמה אתה? 52, אתה לא כזה מבוגר. בסדר גמור. הוא לא מודה, אחי, שהוא לא מודה לגשת. הוא לא מודה.
תודה רבה אריה שבחרת להעביר איתנו את השעות האחרונות שלך פה. אני אוהב שבקהל מבוגר, שלא תטעה, אני אוהב את זה. תראו חזרה, תנו לה כפיים על השיחה הזאת. היה פה שורה שלמה ואין לי אכפת לה. ככה אני יודע גם מי בעניין שלי, אני עושה את זה כל אופן. סתם, אני רואה שאת ניגלת. תקשיבו לה. From a sunken pirate wreck Scrub the deck and make it look shiny I will sparkle like a wealthy woman